אחותי היקרה, במלאת לך יובל וחצי שנים, מאחל לך בריאות, שתמשיכי לשמח את הילדים והנכדים בבריאות איתנה, תמשיך לספר להם סיפורים, ושתהני מכל משפחתך המורחבת והחברים, מבעלך האוהב, ומקווה שתהי בריאה ותחזיקי מעמד בבריאות, ושכל המשך חייך יהיה רק בטוב, ושיהיה לנו הרבה בשורות טובות. לאחותי הקטנה והיקרה רחל, השנים חלפו ועברו והגענו עד הלום, ועכשיו את בת 75 שנים. נודה לאל הקדוש על שאת אחותנו, ולא סתם אחות, תמיד מוכנה לעזור ולתת מעצמך למען כולם. מייעצת, תומכת, עוזרת, נותנת, ומעל הכל תמיד דואגת לי. מאחלת לך אני בריאות טובה וזקנה בריאה, שתהיי כמו שאת תמיד, תבורכי מפי עליון בכל מכל. אוהבת ומעריכה אותך, אחותך הגדולה. רוחלה חברתי ואחותי היקרה, אני רוצה לאחל לך ביום מיוחד זה הרבה בריאות, אושר, הצלחה, נחת מכל הסובבים אותך. את אישה מיוחדת, תמיד היית ותהיי דודה לילדים שלי. אני מאחלת לך שכל הטוב שאת יודעת לתת יחזור גם אלייך בעזרת השם, שתזכי לשנים רבות, טובות ונעימות, לצד אישך היקר יוסי, הילדים המקסימים והנכדים, בעזרת השם עד 120, בריאות איתנה, אוהבים אותך כולנו. אמא, מזל טוב, מזל טוב, וואי וואי, גיל 75, וואי וואי, כבוד. אוהבים אותך, משפחת ויינגרטן הצעירה, עד 120, תזכי לראות את החתונה בעזרת השם של הנכדים שלך ושל הנינים שלך, ובעזרת השם שיהיה לכם שפע וכל טוב, הרבה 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 בריאות וסבלנות אחד לשני, והרבה סבלנות לנו, לילדים ולנכדים. אוהבים אותך. סבתוש, מזל טוב, אוהבת אותך. סבתא יקרה, בוקר אור, בוקר טוב, בוקר של יום הולדת שמח, בוקר של יום הולדת, בוקר שכולו, יום שכולו אור וכולו טוב ויורד שפע עצום לבן אדם. סבתא יקרה, תודה רבה לך על הכל, הכי אוהב אותך בעולם, הכי שרוף עלייך בעולם סבתא. את עטרת ראשי ותמיד תהי, כפרה עליי סבתא, אין כמוך. את הדבר הכי טהור שיש סבתא, עם הלב הכי גדול שיש. אנחנו אוהבים אותך, אנחנו שרופים עלייך, כולם בתורות סבתא, אוהבים אותך. שתדעי שאת עמוד התווך של המשפחה, שבלי סבא וסבתא כמוכם המשפחה שלנו לא הייתה נראית ככה מאוחדת וככה יפה במפגשים ובדברים, ברוך השם, והרבה מאוד בזכותך. תודה רבה לך סבתא, ואני רוצה לאחל לך ליום הולדתך שתזכי לחיות עד גיל 120 ברפואה שלמה, אמן ואמן, מאושרת, עם הרבה אושר והרבה אור בחיים בעזרת השם, שתזכי לחתן את כל נכדייך ולראות את כולם תחת חופתם, אמן, עם זיווג משורש נשמתם, אמן, שבעזרת השם כולם יהיו מאושרים ומאוחדים ויחווה ואחדות בעם ישראל, אמן. וסבתא, אני רוצה לאחל לך רק טוב וכל טוב, וכמו שאת נתת והענקת לנו לנכדים שלך חום ואהבה וזמן וטיולים ודברים כיפים, ועשית לנו הרבה פעמים דברים טובים, שבעזרת השם הקדוש ברוך הוא יחזיר לך, ובעזרת השם תזכי לראות
מהנכדים שלך נחת, ושהם גם יזכו לקחת אותך בעזרת השם לטיולים יפים, שתזכי להתרגש בחתונות שלהם. אמן. סבתא, אני הכי מברך אותך בעולם, אני הכי אוהב אותך בעולם סבתא, אין כמוך, אין כמוכם סבא וסבתא היקרים. מזל טוב סבתא, מזל טוב, מזל טוב, מזל טוב. בעזרת השם עד 120 שתזכו להסב לקדוש ברוך הוא נחת, ואנחנו נזכה להסב לכם ולקדוש ברוך הוא ולהורים שלנו נחת. אמן ואמן סבתא. שיהיה יום הולדת שמח. אמן. האמא, אז ברוך השם נגמר תשעה באב, הכבדות הזאת עברה, ואנחנו עכשיו מתרגשים לכבוד יום הולדת שלך 75, קולטת. וואי, מאחלים לך כל כך הרבה טוב, בעיקר בריאות, בריאות מדהימה, שתוכלי לעבוד איתה כל מה שאת רוצה, כל היום רק תאפי עוגות ותטיילי ותנקי את הבית כל 3 דקות, כי חייב, עבר פה איזה סערה, ותתפרי ותכיני דברים ותציירי, תעשי, לא יודעת, כל מה שבא לך, בגוף בריא וקליל ושמח, ובלי כל היום כאבים וצער ותרופות ובדיקות, כלום, רק טוב ואושר ושמחה ומלא נחת מכולנו. ותטיילי עם אבא ותבואי אלינו, והכל בשמחה ובכלילות ובאהבה, ורק בשורות טובות. אוהבים אותך מאוד. מזל טוב רחל יקירה, שיהיה לך הרבה בריאות ואושר והצלחה בכל מעשה ידייך, ועם הנכדים, עם יוסי, והרבה מזל טוב. רחל היקרה, מזל טוב ליום הולדתך ה-75. אני אוהבת אותך, תודה רבה על כל מה שאת עושה בשבילנו עד עכשיו ובשבילי. אני מאחלת לך מלא אושר, בריאות, כוח ואהבה. את הסבתא הכי טובה שיכולתי לבקש מכולם. אני אוהבת אותך, מזל טוב, כולנו אוהבים אותך. וזהו, אני רק רוצה להגיד לך תודה על כל מה שאת עושה בשבילי ובשבילנו עד עכשיו. את עושה הכל בשבילנו. אני אוהבת אותך, תודה רבה על הכל. רחל, מזל טוב ליום הולדתך, אחותי היקרה והאהובה. אני מודה לך מאוד על כל השנים שאנחנו ביחד, ושנמשיך להיות עוד הרבה שנים ביחד, ושתמיד תהיי חיונית ונהדרת ומקסימה כמו שאת, ושתמיד נשב ביחד בחברותה, ושהשנים האלה יימשכו, ושלא יהיה לו מכאוב ולא חולי ולא שום דבר. אוהבת אתכם המון המון, אוהבת אותך מאוד מאוד, ותמיד שמחה להיות איתך ביחד. היי דודה יקרה שלי, דודה רחל האהובה, השם ישמור אותך, שיהיה לך המון המון מזל טוב ליום הולדתך. אוהב אותך מאוד, מעריך אותך, תודה על כל מה שעשית בשבילי לאורך כל החיים. מאחל לך המון בריאות ומזל, ושיהיה לך את הכי טוב בעולם. אוהב אותך מלא. אמא יקרה, כרגיל אני בעבודה, רציתי לאחל לך המון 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 מזל טוב, בריאות איתנה, נחת מאבא ומאיתנו הילדים והנכדים. אוהבים אותך המון, משפחת עמר. סבתא, מזל טוב ליום הולדת 75. אני מאחל לך נחת ורוח והרבה שפע, ושלא תצטרכי להיות בבית חולים ובמרפאות, ולא תצטרכי לעשות זריקות וכל מיני דברים, ולא תהיה לך אלרגיה לשום דבר, ויהיה לך נחת רוח והרבה דברים, ויהיה לך מנקה ולא תצטרכי לנקות, ולא יקב לך האוזניים, ותוכלו לשמוע כמה שאת ממש טוב, ולא יאבד לך המשקפיים, ושתמצאי את המשקפיים ושיהיה לך, שתראו את הנינים של הבני נינים וגם את הבני נינים של הבני נינים. ביי סבתוש. היי רחל, מזל טוב ליום ההולדת, מאחלים לך חיים טובים וארוכים, המשיכי להיות חברה חכמה ואצילה עד 120, בבריאות טובה ואיתנה, אוהבים אותך. שלום רחל היקרה, חמתי שתחיה, מזל טוב ליום הולדתך. אני רוצה להגיד לך שללא ספק
השם אוהב אותך. ואיך אני יודע את זה? זכית לחתן כמוני. אז מזל טוב גדול, והמשך חיים מאושרים, שמחים, בריאים. רק טוב, אוהבים, ובהצלחה. דודה שלי האהובה, דודה רחל היקרה, הבנתי שיש לך יום הולדת, אז אני מאחלת לך בריאות, שמחה, נחת, שתמשיכי להיות דודה מהממת כמו שאת, אוהבת, מחבקת, מכילה, אכפתית, דואגת. תודה על מי שאת בשבילי ובשביל כולנו. ובאמת אני מאחלת לך בריאות, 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 שמחה, נחת, אושר, ואת כל הטוב, שנזכה לבשורות טובות. אוהבת אותך מלא. רחל אחותי היקרה והאהובה, מזל טוב ליום הולדתך, ככה וככה. מודה אני לקדוש ברוך הוא שנולדתי לאחות כמוך, מלאה בנתינה, חמלה, הכלה ואהבה, תמיד מייעצת עצות טובות. יש לך ראש ככה של יוצא מהקופסה כזה, חשיבה מיוחדת, כיף להתייעץ איתך, כיף לשאול אותך שאלות ולקבל תשובות מעניינות. אני מאחלת לך עוד שנים רבות וטובות ונעימות, מתוך בריאות איתנה ושמחת הלב, שתהני מכל המשפחה שלך, מכל יוצאי חלצייך, בעזרת השם, שתהי שבע שמחות. אוהבת אותך אחותי, אוהבת מאוד מאוד מאוד. סבתא, עורר מזל טוב, אני אוהבת אותך, מתגעגעת מלא, ורק בריאות, אמן. ונחת מאיתנו, חשוב. רחל יקירתי, מזל טוב. במה אברך חברה יקרה כל כך טובה ומסורה, שכיף להיות במחיצתך ומחיצתו של יוסי בעלך. מי ייתן וכל משאלות ליבך יתמלאו תמיד תמיד בבריאות טובה, אושר והרבה הרבה שמחה עם יוסי בעלך, עם בני משפחתך היקרים. זו הזדמנות טובה להודות לך על ידיעות ורעיונות טובים או אירועים שבזכותם אנחנו מצטרפים אליכם בכיף ובשמחה. מאחלים לך את כל הטוב שבעולם, שנים טובות מאושרות, בבריאות טובה עם בני משפחתך. וכל שתבקשי, לו יהי, אוהבים ומעריצים ומודים, גאולה ואיציק אליה. רחל, חברתנו היקרה, מזל טוב. אנו מבקשים לברך אותך לרגל יום הולדתך בבריאות איתנה, באושר ובשמחה, בהגשמת כל משאלות ליבך לטובה, יחד עם אישך האהוב יוסי וכל בני משפחתכם. אנו מעריכים מאוד את החברות שבינינו, חברות רבת השנים, ומציינים את אישיותך הטובה, המעניקה, האוהבת והמפרגנת, בהמון חן והרבה חיוכים. נאחל לך עוד שנים רבות נעימות וטובות. אוהבים אותך, כרמלה ויוסי שלם. תודה על הכל. זה ממש הזדמנות טובה להגיד על כל מה שאת בשבילנו, וזה כל כך הרבה. אוהבים אותך.